אדם שיקרא תהילים התפילה תעלה, וכבר משה רבנו רמז את זה. כאשר משה רבנו מברך את שבט יהודה, משה אומר שמע אדוני כל יהודה. כותב בספר השפת אמת, משה רבנו ביקש רחמים שיתקבלו תפילות עם ישראל על ידי ספר תהילים שחיבר דוד המלך. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. כי מי שרגיל בקריאת תהילים דוחה מעליו ומעל בני משפחתו כל מיני פועלויות. דוד מלך ישראל חי וקיים. אחד הדברים שהוא כוח גדול להינצל מכל הדברים זה לקרוא תהילים. אנשים צריכים לדעת שקריאת תהילים יש לה כוח גדול ביותר. התפלל דוד לפני הקדוש ברוך הוא וביקש רחמים שכל אדם שיעסוק בספרו ספר תהילים שלא תשוב תפילתו ריקם. כי תדע, ספר תהילים שובר את כל המחיצות של ברזל וכל הבקשות עולים למעלה כשאדם מקדים תהילים. מי שחשקה נפשו להידבק בהשם יתברך ידבק את עצמו בספר תהילים. כי אין לנו דבר גדול יותר מספר תהילים שכלול מהכל. שבחים להשם יתברך, מזמורים על התעוררות תשובה, מזמורים על בקשת מחילה וסליחה, והכל יישא דוד ברוח הקודש. כל הקורא בכל יום ספר תהילים מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מי שמתפלל זה תפילה, תפילה זה לא לימוד תורה. מי שלומד תורה זה תורה, תורה זה לא תפילה. יש הבדל בין תפילה ויש הבדל בין תורה. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא שמי שיקרא תהילים זה יהיה גם כמו תפילה וגם כמו לימוד תורה. על כל צרה שלא תבוא, נוהגים ללמוד בספר התהילים. אילו אדם היה יודע את כוחם של פסוקי תהילים ופעולם בשמי מרום, היה אומר את התהילים בכל עת. כל ספר תהילים זה תיקון השכינה הקדושה ותיקון צרות עם ישראל. תהילים יש איזה כוח גדול ביותר. מי שנמצא בצרה, בבעיה, בכל דבר, חס ושלום לא נוח, הכוח של התהילים הוא כוח גדול ביותר שאין כדוגמה. לכן גם אם אתה לא תלמיד חכם, גם אם אתה לא יודע ללמוד תורה, בפשטות הקריאה של התהילים היא משברת את כל הריקיעים. יהי רצון שיהיו הדברים שלנו לרצון לפני אדון כל, בזכות זה נזכה לביאת משיח צדקנו בקרוב, רחמים, אמן, כן, יהי רצון. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך.